בועז, דיברנו לא מעט על כמה הצבא שלנו הוא הטוב בעולם, ואמרנו גם כמה הוא המוסרי ביותר בעולם, אבל אנחנו באמת מקבלים כל פעם הוכחות שמדהימות אותנו. עוד יותר, קבלו את הלוחם שפגש בכמה בלתי מעורבים בלב עזה, ופשוט הציל אותם. תשמע, אם אנחנו מותקלים עכשיו, זה תקלה. אבל ככה, כי אתה לא אמור להשאיר דרך שלך. יאללה, בסדר. נציל אותך, מותק. צריך לשתות, לאכול. אני צוות שלך. בג'י! בג'י! תאמו מותק. עכשיו, תראה להם איך גדלת. תראה להם איזה יפה נהיית. תעשה להם סיבוב, סיבוב. סיבוב, תראו, תראו, זה יפי. שב, שב, תביא לי יד. כלב טוב, כך. אתם רואים איזה יפי פוניה? תראה. בג'י! אל דינק. תסדר לי ככה שיחה עם הלוחם הזה, כי... שואם קוראים לו. לא, אני אגיד לך מה, אני דווקא... זה בפרובה? אני מסתכל על איך תוך חודש כבר הכלב הזה, חביבי, עושה מה שהוא מדבר או מה שהוא רוצה, שלי 8 שנים, 9 שנים שם עלי קצוץ. יש על המטר. צריך להגיד שזה באמת אולי הבלתי מעורבים היחידים שיש ברצועת הטרורית. לגמרי. לגמרי, כל מילה. החומים האלה. כן.